אנשים שמגיעים אליי לפגישות ייעוץ בנושא שיער, באים עם התלבטויות, עם חששות או חוסר גיבוש עצמי ופוחדים להחליט. והיום אני רוצה לדבר על הנושא החשוב ביותר, על תהליך קבלת ההחלטה. התחלה של דבר חדש דורשת מאיתנו אנרגיות רגשיות עצומות, רבות. והרצון המטורף שלנו לשנות, לצאת לדרך חדשה, שמתלווה בעצם עם הפחדים שלנו. אני רואה את זה במיוחד כשאנשים מגיעים אליי לייעוץ, להשתלת שיער, ואני רואה את הפחד מהכישלון, מה יהיה אם אני אשקיע מאמצים ובסוף אני לא אצליח כמו שרציתי. האם יש סיכוי בכלל שאני אצליח? איך זה שעד היום אני לא הצלחתי? אולי אני באמת לא מאמין שאני יכול להצליח? או הפחד הכי גדול של כולנו זה לא לצאת פריירים או טיפשים. התחלה חדשה היא למעשה ביצוע בפועל של החלטה. עוד פעם, ביצוע בפועל של החלטה. עצם קבלת ההחלטה ממלאת אותנו אנרגיות, שמחה גדולה. וההתלבטות גובה מאיתנו מחירים כבדים. לדוגמה, מחיר הדשדוש או הדחיינות, גם במקרים של בריאות אישית, עלולה גם לגבות מאיתנו מחיר פיזי, כמו למשל לא עלינו מחלות. אבל אנחנו לא שמחים כשלא קיבלנו החלטה. אנחנו אפילו נוטים, יש לנו נטייה לריב עם אנשים, לכעוס עם אנשים סביבנו, מאחר אנחנו לא נסגרנו על עצמנו, אנחנו כועסים על עצמנו. אי אפשר להצליח כשאנחנו לא מחליטים, כי כל הזמן אנחנו מפקפקים או לא מתכננים או חוששים. אי אפשר להיות חדים ולא נחושים. לא מאמינים שאנחנו נצליח, מה כשלעצמו עוצר את ההצלחה, כי תמיד אנחנו נחפש איזשהו פתח מילוט כל הזמן. לא לקבל החלטה זה הדבר שהכי שואב אנרגיה והגדול ביותר שלנו. אנחנו מבזבזים אנרגיה של זמן או רגש על כלום, לא מתקדמים בכלל, כאילו. הכל בכאילו, אנחנו מתקדמים כאילו, אנחנו עושים כאילו, אנחנו מבזבזים זמן. וככל שעובר הזמן, העיסוק בזה נהיה עיקר. אני מכיר אנשים ששנים הם מתגרשים השנה, ששנים הם יפתחו עסק בשנה הבאה, ששלוש שנים הם בהתלבטות על ללכת לטיפול להשתלת שיער, שמתכננים כבר שנתיים לעבור לבית חדש, או הבעיה של כולנו זה שממחר מתחילים דיאטה. אלה בעצם בדיוק אותם הפחדים שמקשים עלינו להתחיל משהו חדש, שהם עוצרים אותנו מלהחליט. בפועל, ככל שעובר הזמן, אנחנו מייצרים לעצמנו עוד סיבות ועוד סיבות בעד ונגד ההחלטות שלנו. הפחדים, ההתלבטויות, אינם קשורים להחלטה ישירות, אלא לעצמנו, והם יהיו שם גם בלי שום קשר לקבלת ההחלטה הרציונלית שלנו. תמיד תהיה לנו נטייה להישאר במוכר, בידוע. אבל ברוב המקרים, אנחנו מכורים למוכר. בעיניי, לא לקבל החלטה זה בעצם כמו להסתובב בתוך איזה ענן האשם לא ברור, מאורפל, שלא רואים בדיוק מי אנחנו. אנחנו לכאורה גם מה שאנחנו וגם מה שאנחנו רוצים להיות. אני גם שכיר אבל גם רוצה לפתוח עסק. אני גם נשוי אבל גם רוצה להרגיש רווק. גם רוצה ללמוד וגם רוצה לטייל מסביב לעולם. אז מי אני? בפועל קיבלתי החלטה. אני רק לא מרגיש שבחרתי בה. אני לא לוקח אחריות על החיים שלי. אני לא באמת מנהל אותם. אני פשוט נגרר וגורר את הדברים פסיבית. אני מספר לעצמי כל מיני סיפורים שאין לי זמן ועוד מעט ואני לא מסוגל וזה לא קשור אליי. דברים מהסוג הזה, נכון? תלחצו למטה ותרשמו כמנויים לקבלת מידע נוסף בנושא. חברים יקרים, ההתחלה חדשה היא בחירה, היא קבלת החלטה. התחלה חדשה מפגישה אותנו עם הקושי הגדול שלנו לקחת אחריות מלאה בלהיות מחויב. והתועלות תמיד יגרמו לנו לשמוח על קבלת ההחלטה. תקבלו החלטה ובואו איתי לקבל את החלום שלכם, שיער בריא, שופע ולכל החיים. אז ניפגש בקרוב. להתראות.